הורים לילדי מסיימי ו' או כיתות חטיבה, עד מתי תשלמו 150 ש"ח לשיעור פרטי אחד באנגלית? מחירי חיסול לקורסים שיכינו את הילדים שלכם למבחנים וילמדו אותם לנסח לבד משפטים מורכבים באנגלית. למה דווקא אנחנו? כי עם הצלחה לא מתווכחים, ואצלנו למדו עד היום כ-25,000 תלמידים ישראלים. כי בניגוד לחברות בינלאומיות, את הקורס הזה בנתה מורה לאנגלית שמלמדת בישראל כבר יותר מ-20 שנה, ולכן הקורס מותאם לתוכנית הלימודים שלנו ולמבנה המבחנים שלנו. בקורס שלנו בלבד כ-70 שיעורים, כשלכל שיעור דף עבודה מצורף, ודף העבודה נבדק אוטומטית בסיומו. כאשר יש מבחן, למשל בהווה פשוט, לא צריך לקחת מורה פרטית. פשוט נכנסים לקורס, לפרק של הווה פשוט, ושם תמצאו 8 שיעורים ו8 דפי עבודה שנועדו לחסות את החומר מכל כיוון, ולשים דגש על הנושאים והשאלות שלרוב מכשילים תלמידים ישראלים. זו לא תוכנה מחול של אוצר מילים, זו תוכנית רצינית שתכין את הילדים שלכם לכל מבחן וכל נושא. בנוסף, לכל קורס יש כ-20 שיעורים של טקסטים ואוצר מילים, עם דגש על קריאה שוטפת באנגלית. לקורס ניתן להיכנס ללא הגבלה בכל שעה ובכל יום, והוא יהיה פתוח בפניכם עד קיץ 27. היום ניתן לרכוש במחיר סוף שנה של 300 ש"ח פלוס מע"מ, ולנצל את הקורס גם למבחן האחרון וגם לחופשת הקיץ. לפרטים נוספים, כנסו לקישור.